שלום לכולם, צהריים טובים. שמי סיגל כהן, אני אומנית ויוצרת, אני ציירת ריאליסטית ויוצרת בעץ ובנייר, וגם מעבירה סדנאות סקראפ וסדנאות יצירה בעיר שלי אשדוד. היום אני ממש שמחה ונרגשת במסגרת סיפור 555 מתחום האומנות, לארח את האומנית המופלאה, טל מוזס. ולפני שאנחנו נתחיל ככה להיכנס לתוך עומק הדברים, טל, אני רוצה קודם כל שתספרי לי, לקהל, מי זו טל מוזס? אני אספר, אז שלום, כיף להיות פה ותודה שהוזמנתי. אמ, אז אני זו אני, אני זו אני לאורך כל הדרך. את הדרך שלי של האומנות יצרתי והתחלתי מגיל להחזיק צבע ביד, מאז ומתמיד ציירתי. המסלול שלי, הדרך שלי תמיד הלכה יד ביד עם אומנות, גם בבתי ספר ושיעורים, חדרי אומנות. היום, בגיל 57, אני יודעת אפילו יותר להעריך את זה. מה שתמיד נראה לנו כמובן מאליו עם הזמן הופך להיות אירוע מובהק שמשתכלל ונאספים אליו כל כך הרבה כוחות ויכולות ורעיונות ומתנות, אז אני ממש מודה על זה. אז אני אספר בעוד כמה מילים עליי. אני הילרית, אני מתקשרת, אני עובדת דרך תקשור ואני מתחברת לאנשים דרך חיבור לאני העליון, לאני הגבוה שלהם. שבעצם הדרך הרוחנית שלי התחילה בגיל גם צעיר יחסית. הבוגר שלי, כשנסעתי למזרח אחרי הצבא, חייתי ביפן שנתיים, באומנות שלי בלי ספק מושפעת מהיפנים המופלאים האלה, ושם חייתי לאורך כמה שנים, ובאמת נשאלו שם שאלות קיומיות על מי אני והערך שלי וההבנה שאני בוראת את חיי, וכך התחיל המסלול המודע שלי. כשחזרתי לארץ כבר לימדתי, זו הייתה תקופה כזו שהפטריות התעוררו להם, המודעות התחילה לצמוח, וזה מה שאני עושה כל חיי. שבשנים האחרונות, אולי 7 שנים האחרונות, נכנסו המנדלות לחיי, דרך היוטיוב עד כמה שזכור לי, באיזשהו סרטון פשוט שהראה לי משהו מאוד מאוד בסיסי, וברגע שיצרתי את המנדלה הראשונה שהייתה כזו קטנה, משהו קרה לי. אני לא יודעת להסביר מה קרה, אבל מאז אני מציירת מנדלות. כשזה הלך והתפתח ונפתח למה שנקרא לו, ואני אספר עליו בהמשך, רשת המנדלה, הציור על רשת המנדלה. אז זו אני מציירת, מטפלת, מחוברת להשראה ומחברת אנשים להשראה שלהם, וזה מה שעשיתי כל חיי, וזה כנראה מה שאני אמשיך לעשות בחיי. אז זה אני מעולה. כמה דקות. אז בואי באמת תספרי לנו מה זאת רשת המנדלה, ואיך היא באמת משפיעה על החיים שלך. אז רשת המנדלה היא בעצם ציור מאוד מאוד בסיסי, שאחרי זה אני אעשה שיתוף מסך ואני אראה אותה רק בשביל שזה לא יהיה עלום, אבל בגדול תחשבו על זה שבמקום לגשת לנייר ריק אנחנו מייצרים רשת שנותנת לנו הרבה נקודות התייחסות, ומתוך נקודות ההתייחסות האלה נוצרת בריאה של עולם, משהו חדש נוצר. יוצא שהרשת הזו היא באמת מתוך נקודות ההתייחסות האלה מאפשרת לנו לברוא כל פעם דבר אחר, עד כדי רמה שלפי דעתי, וזה מה שאני מכוונת את התלמידים שלי, שכשאנחנו מסיימים לעשות את הרשת אנחנו מתחברים לנקודת מרכז, מאוחר יותר נדבר על זה יותר בהרחבה, אלא נקודת נביאה הפנימית שלנו, ופתאום משהו מתחיל להתגלות, ואנחנו ממש עוברים על הקווים ומציירים, ומשהו חדש, שוב אני חוזרת, משהו חדש נברא, וזו המהות של היצירה לפי דעתי. הרשת הזאת היא עוזרת לנו, מגיעים אליי אנשים שלא ציירו מאז גיל גן, שלא נגעו בעץ, לא נגעו בעיפרון או צבע, ויוצאות להם יצירות מופלאות בזכות רשת המנדלה. אוקיי, אחרי שכבר ציירת את המנדלה, את מן הסתם צובעת אותה, נכון? כן. הייתי שמחה לדעת באיזה צבעים את משתמשת, ולמה דווקא בחרת בצבעים האלה. הרי יש כל כך הרבה צבעים, אנחנו מכירות מתחום האומנות, שזה, איך אומרים,
זה בלתי נגמר ההיצע שיש בחוץ לכל מיני סוגים של צבעים. אז מה בחרת ולמה בחרת את זה? אז מאוד מוחלט, צבעי מים. צבעי מים מבחינתי זו אהבה ממש ממש גדולה. הם מאפשרים לנו ליצור בעדינות, הם מאוד מאוד נקיים, הם מאפשרים לנו ליצור בעדינות, הם מאפשרים לנו לעבוד עם שכבות, הם הולכים איתנו צעד צעד, יש להם צבעים שאני אישית מאוהבת בהם, הם מאפשרים לנו אווריריות וכלילות, ועם זאת הם מאפשרים לנו להיכנס לעומק מאוד מאוד עמוק, זאת אומרת לפי חוקיות מסוימת של אור וצל. צבעי מים, בלי ספק, זה הצבע שלי. אני ממש מאוהבת בצבעי מים, ממש ממש, הם קסם, ממש. כיף לדעת. כן. לטובת האנשים אולי שרוצים להתחיל לעשות מנדלה, בואי תספרי לנו קצת על שלבי היצירה, איך אני בכלל ניגש לדבר הזה, מה אני צריך שיהיה לי. אז אני רוצה כן לשתף את הצילום של רשת המנדלה כדי להראות איך אנחנו בעצם מתחילים, ובהזדמנות הזאת אני גם אראה ואני כבר אגיע לאיך אנחנו, מה השלבים, אבל אני כן רוצה להראות לרגע את רשת המנדלה כדי שזה לא יישאר עלום, ואני אראה לכם פוטנציאל של ציור שהוא לא עגול כמו שתמיד חושבים שמנדלה צריכה להיות עגולה, ומהמקום הזה אני אתחיל לנוע ואני אספר על איך אנחנו יכולים ליצור מנדלה ולפתוח את הראש שלנו ולא להינעל ולא להיסגר על איך דברים אמורים להיות. אז ברשותך, בסדר? אני לרגע אשתף. רגע, אז אני אעשה שיתוף מסך ואני אראה את הרשת הראשונית המאוד מאוד פשוטה של המנדלה. זו רשת המנדלה. שנייה. זו רשת המנדלה. אתם רואים אותה? כן, כן. מאוד בסיסית, התחלה. נקודה במרכז, האדווה העגולה, אני מתייחסת אליה כאל אנרגיה נשית שמהדהדת, והקווים שעוברים דרך הנקודה זה אנרגיה זכרית שחוצה, וזו רשת המנדלה. ממנה אנחנו מייצרים אין ספור צורות ודוגמאות, שאני רוצה בהזדמנות הזאת להראות לכם עוד ציור שהוא נוצר על רשת המנדלה, והוא לא נראה כמו מנדלה, אבל תאמינו לי שכשהתחלתי, התחיל כמו מנדלה וזרק לו שורשים למטה וקפץ לו למעלה, ולא האמנתי עד לאיזה גודל זה יגיע, חשבתי שרק הקטע הראשון זה הציור, והוא גדל וגדל וגדל וגדל, והנה, אז יש לנו מנדלה שהיא לא באמת מנדלה, אבל היא נוצרה על רשת המנדלה. מדהים. אז יצאתי. אז רשת המנדלה היא רשת בסיסית, וכשאנחנו מתחילים אנחנו בעצם מציירים אותה. כל מרובע, כל נקודה, כל שלב, כל מדרגה היא בעצם נקודת התייחסות. אחד הדברים הקסומים שקורים בזמן שאנחנו מציירים על רשת המנדלה, שמתחיל איזשהו דו שיח עם הרעיון של רשת, או של משהו שתומך, או מערכת מסוימת. גם כשאני מלמדת אני מנחה בשאלות, ואני שואלת איך ההתייחסות שלך או שלך לקו הזה, האם הוא עוזר לך, האם אתה זקוק לו, האם את זקוקה לו, האם אפשר כבר למחוק אותו. יש לנו תהליך של יצירה שמנהל איזשהו שיח עם מערך בסיסי, וההתייחסות הזאת היא פוגשת כל אחד, כל אומן, כן, אומן מתחיל או מתקדם, עם איזושהי מהות פנימית שהוא מנהל איתה שיח, אם זה המערכת, אם זה הגריד, אם זה יכול להיות הסיפור שלו עם המשפחה, זה יכול להיות הסיפור שלו עם משרד החינוך או עם המדינה או עם האלוהות או עם כל דבר. וקרה לי אפילו שאנשים ניגשו והגיעו לרשת המנדלה ואמרו עזבי אותי לא רוצה, אני הזיזו אותה הצידה ורצו את הדף הריק, וזה חלק מזה כי מבחינתי הייתה להם נקודת התייחסות. או שכאלה שמתחילים צעד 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 ופתאום פורצים החוצה, או אלה שאומרים לא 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 לא, אני רוצה את העיגולים שישמרו עליי. ובדרך כלל מה שקורה כשאני מלמדת אני ממש מנחה להתבונן על זה, זה לא סדנה טיפולית אבל זו סדנה של ערנות
שקשורה לתהליכי יצירה. אז אנחנו מתחילים בנקודה, עושים את האדוות, עושים את הקווים, מייצרים את הרשת הראשונית, מתחילים לצייר עם עיפרון. אחרי שאנחנו מסיימים לצייר עם עיפרון, אפשר לעבור עם רפידוגרף שהוא נגד מים פרמננט, ואז אנחנו נכנסים עם צבעי המים, וכמובן אפשר למחוק את העיפרון, ואפשר לעבוד גם ישירות על העיפרון למי שלא רוצה את הטוש השחור, שהוא מאוד מאוד עדין ודק, ואני מאוד אוהבת אותו. אז זה תהליך מרתק של גילוי, של התבוננות, של מלא החלטות שאנחנו צריכים לעשות בתוכו, ממש כאלה שאנחנו יכולים לשבת ולהגיד אני לא יודעת מה לעשות אבל אם אני אעשה ככה ואם אני אעשה ככה, ואני תמיד מגישה את זה, ממש אפשר לצייר מקטעים של הציור בצד ולהניח ולראות, וזה תהליך של התבוננות מרתק שקורה אצלי יומיומית, כן? לגמרי. אני מסתכלת ככה על העיניים שלך כשאת מדברת על זה, ואני רואה כמה הפאשן וכמה אהבה יש לך בתוך העשייה הזו, ובכלל, כשמדברים מנדלה, גם ההיכרות שלי איתך, אני רוצה שתספרי לנו על איזשהו לקוח שלך, איזשהו סיפור הצלחה או מנדלה מיוחדת שעשית ללקוח מסוים. ספרי לנו על המקרה הזה, על הציור הזה, ככה שתפי אותנו. אז השאלה הזאת היא מעניינת, כי קודם כל אני אספר על המנדלות בהודו, שהרבה מהמנדלות שנוצרות שם, יוצרים אותם מחול ומאורז, חול צבעוני כזה, ומטטים אותם אחרי זה, וזה מאוד הראי, זה לא יאומן, הם עומדים ומקשטים רחובות, ואז עם המטטים הגדולים מנקים את הכל, כי הכל באמת חולף, ואצלי זה ההפך. אני מצלמת אותם, אני מצלמת את התהליך, אחרי שאני מסיימת אני סורקת אותם, אני מדפיסה אותם, אני מקטלגת אותם, אני משוגעת עליהם, אני איתם, זה הילדים שלי, אצלי זה הפוך. וככה גם הייתה ההחלטה שלי כשאני יוצרת למכור הדפסים, כי כשאני יושבת ומציירת אני יכולה לשבת 100 שעות, 120 שעות, 180 שעות פעם יצא לי על ציור, אם תרצו אני אראה לכם אותו בהזדמנות, אחד המטורפים עם כל הפרטים הקטנים, באמת להגיע לעומקים האלה וזה, והמחשבה שלי שישב בן אדם אחד בתוך חדר ויהנה מזה, לי יצרה איזושהי מין קיבוץ כזה. אני הרגשתי מההתחלה, מה גם שהייתה לי נגישות לנושא של ההדפסה של הפיין ארט והאיכויות הגבוהות, הרגשתי מההתחלה שאני רוצה ליצור רשתות של התדר הזה. מבחינתי ליצור הדפסים זה אומר שממוספרים ומכובדים ובאיכויות גבוהות, אבל זה אומר שישנה רשת של התדר המסוימת הזאת שנבנית והיא נפרסת להרבה אנשים, לא לכולם, זה לא פושטי כזה, אבל נוצרת רשת של תדר שנולד שם לעולם. ולכן מבחינתי באמת כל אחד מהלקוחות שלי או כל אחד מהאנשים שרוכשים את המנדלות, מבחינתי זו מתנה לעולם. אם אני אסתכל על מישהו אחד, אז ישנה מישהי שמאוד ריגשה אותי, וזה קורה לי לפעמים שמבקשים ממני משהו ואז בעצם מעוררים בי השראה. היא ביקשה לכתוב משפט מרפא על מנדלה של ריפוי, והיא רצתה להעניק את זה לחברה שלה, ובאמת מצאתי משפט תנכי מרפא ושמעיד על שמעורר ריפוי, תפילה כזו, והוספתי אותה מתחת למנדלה, והיא באמת רכשה אותה ונתנה אותה מתנה לחברה, ואחרי זה היא סיפרה לי שהחברה הבריאה ושהיא מרגישה טוב, אז זאת הייתה, אז זה קופץ לי כזה מהלב לספר, כן? אבל באמת שמבחינתי כשהרשת נבנית והיא נשלחת להרבה אנשים, אז אני ממש מאושרת מזה, ממש. לא לחינם, לגמרי. כן. כשאת מסתכלת בגדול ככה על זמן העבודה שלך, כמה זמן את מקדישה ליצירה, או אולי לתכנון, או אולי ממש לשבת מול השולחן ולעבוד אז ביום, בשבוע?
תכנון אין, כי אחד הדברים המצחיקים שאני תמיד מספרת זה כשאני מתכננת זה אף פעם לא יוצא אותו דבר. אז לרוב אין תכנון גדול, יש איזשהו רעיון שעולה אולי, וזה אף פעם, לא נתקלתי בתוצאה שנראתה לי בהתחלה. היא תמיד מפתיעות, המנדלות. מבחינת זמן, כמו שאמרתי, מנדלה יכולה לקחת, הציור שלה יכול לקחת בין כמה שעות בודדות, נגיד 10 שעות, אם אני נכנסת לעומקים, אני יכולה לשרבט משהו, אני יכולה לעשות משהו מהר, אבל אם באמת אני נכנסת לעומקים, אז בין 10 שעות ל-200 שעות. וואו, ולגבי כמה זמן ביום, הייתה לי שיחה עם הבן שלי שאמרתי לו שהעיניים שלי מתעייפות בלילה כשאני מציירת, יש לי תאורה טובה, אבל כבר התחלתי לשים משקפיים שיגדילו לי והעיניים שלי עייפות ואני אומרת לו די, אני רוצה לצייר עוד והעיניים כבר עייפות וזה כמה, אני מציירת מלא, אני מציירת כמה שהגוף שלי מאפשר לי, כן. אני מציירת הרבה, כן, מוכר לגמרי. כן. הפיזי חוסם אותנו מלהמשיך הלאה. זה כל כך מוכר. אם הייתי יכולה אפילו יותר, אבל הרבה, כן. ביום יום אני יושבת כמעט כל יום ובמשך שעות, ויש לי גם יום בשבוע שהוא מוקדש לזה, שזה משהו שאני חושבת שכל מי שרוצה ליצור צריך לשים לו בלוז זמן, אחרת לפעמים זה בורח. אז זמנים, כמו שאנחנו הולכים למקומות מסוימים, ממש דייט עם עצמנו ודייט של יצירה. אז יש לי זמן מוגדר. חוץ מזה, בכל זמן אחר, כמה שאפשר. בדיוק, כמה שאפשר. זה לגמרי נכון. שאלה נוספת, כשאת עובדת על מנדלה, את יכולה להחליט, אוקיי, זאת פחות זורמת לי, אני אתחיל משהו אחר ואז לחזור אליה, או שאת ברגע שהחלטת והתחלת מנדלה, את הולכת איתה עד הסוף. לרוב אני אצור יצירה אחת בזמן, אם משהו לא זורם לי ואם אני מרגישה שאני צריכה לשים אותה בצד, אז אני אשים אותה בצד, אני לא אשת עקרונות, כן? זה לא העניין, אבל לרוב כשאני מתחילה ליצור אני עוצרת. ויש לי, זאת אומרת לאורך שנים של עבודה, אז אפשר להסתכל, אם נחטט אצלי בתיק, אז נמצא את זאתי שנעצרה, זה מתאסף לאורך זמן, אבל בגדול אם לרוב אני עושה אחת, מתמקדת ויוצרת אותה. אני חייבת גם לומר עוד משהו שלא דיברנו עליו בקשר למנדלות המהממות האלה. היצירה הזאת היא דרך הרשת של המנדלה, היא מביאה אותנו לחוויה של איזון. זאת אומרת, מעבר ליצירה, יש לנו את המיקוד על הנקודה והמוח יודע את זה. זאת אומרת, יש שם פרספקטיבה מסוימת שהיא הולכת לכיוון הזה. כן? יש שם משהו שקורה למוח, האיזון שלנו בין ימין, שמאל, מעלה, מטה, הפאזל הזה שנבנה, אנחנו ממש צריכות לפענח אותו בשביל להבין את התמונה לפעמים. יש שם תהליך מאוד מאוד מרפא, זה כמו ממש לפתור תשבצים לפעמים, אני לא יודעת, מי שצייר מנדלות מורכבות הוא יודע לאן זה עובר ואיך להתאים, זה ממש דורש איזשהו מיקוד, אז החוויה היא באמת חוויה מרפאה, היא איזשהו שיח מרפא בינינו לבין עצמנו והקשר של יד, מוח, כל המערכת מתגייסת לברוא עולם קטן עם תדר מהמם שאחרי זה מקרין לנו אותו חזרה אחרי שהוא נוצר. אז מבחינתי כשאני נכנסת זה כמו קצת טרנסי כזה, אני מתגעגעת אליה, אני לא אלך למישהי אחרת, אני שמה. המוח שלי כבר מכיר את הצורות, הוא עובד עם זה, אני חושבת על זה, זה קורה, אז אני לא אזנח אותה סתם ככה. אלא אם כן, יש איזשהו משהו שוב, לאורך השנים אפשר אולי נקודתית למצוא כאלה ש... שיש איתם גם סיפור, אבל הוא עוד לא פתור או משהו כזה. בפן האישי הייתי רוצה לשאול אותך שאלה ככה, כשאנחנו כאומנית, כן, כשאנחנו נכנסים לתוך הטרנס הזה של האומנות, כשאנחנו בתוך היצירה, הדבר היחיד, סליחה, שיכול להפריע לנו זה רעשים מבחוץ. או טלפון שפתאום מצלצל לנו, או
ילד שקורא, אמא, אני צריך משהו. איפה זה פוגש אותך? או איך את מתנהלת עם זה כשמוציאים אותך מהריכוז, או משהו שמוציא אותך מהריכוז, את ישר חוזרת לעבודה? או שברגע שיצאת, זהו זה... אני חושבת שזה היתרון שיש בצבעי מים. צבעי מים הם לא אין להם שום קטע, הם זורמים איתך בכל זמן. הם מתייבשים אחרי 3 דקות על הדף. אם נגיד עזבתי את המכחול, הוא לא מתייבש ומתקשה. אין לי בעיה, וגם לי אישית, אין לי בעיה לשבת בין הדברים 10 דקות ולצייר, לי אישית. אני יכולה לצייר, אני לא יודעת אם מפריעים לי, או אם, אני לא שומעת צלילים וקולות, זאת אומרת זה לא מפריע לי, זה לא גונב אותי, אבל אם נגיד יש איזשהו טלפון, אני אפסיק, אני אעשה, אני אזוז, אין לי בעיה, אני יודעת לחתוך, אין לי הפרעות. זאת אומרת, אני לא קוראת לזה הפרעות, זה החיים משתלבים בתוכו, זה יוצא, זה נכנס, יש לי זמן אז אני שם, אין לי זמן אז אני עושה אחרי, זה, ושוב, זה יתרון זורם. של צבעי מים, צבעי מים הם מהממים, הם מקלים עלינו מאוד בחוויה ההמשכית הזאת, במיוחד המכחולי מים, למי שמכיר, צבעי מים היום זה לא לטבול את המכחול בכוס ולווסת את המים ולשטוף וכאלה, יש מכחול כזה בתוך מים שיש מכירה, בתוכו את כן. המנגנון הזה, ואז הכל כל כך קל שלשבת שעות על גבי שעות ולצייר, אני לא יודעת איך הייתי יכולה לעשות את זה עם הוויסות הזה, עם הכוס, אני זוכרת את זה שנים אחורה, היינו כל הזמן עם הכוס הזאת, והיום אין כוס, זה לגמרי, מדהים, באמת, זה סטארט-אפ, זה לגמרי. ממש מקסים. טל, מה נותן לך השראה לאומנות שלך? אה, השראה לרוב תהליכים אנרגטיים קיומיים, שהרבה פעמים מתבטאים בטבע, הרבה פעמים זה צמחים וחיות ופרפרים, זה מטריף אותי, הפרפרים האלה מטריפים אותי. אלון, הבן שלי, סיפר לי אתמול, שלשום, מתי שנסענו, הוא סיפר לי שהפרפר הוא הופך להיות, זה לא יישמע טוב, אבל תקשיבו איזה פלא, זה ביצה שהופכת להיות זחל שנכנס לתוך גולם, הוא הופך להיות עיסה, הוא לא, זה לא גדל מזה, זה מתפרק ונבנה מחדש, זה לא נתפס, זה לא נתפס, זה מטריף אותי. עכשיו זה נותן לי איזושהי אלגוריה כזו אל החיים שלנו, היכולת שלנו להרפות, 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 להרפות ולהיבנות, להיבנות, להיבנות, כל המעברים האלה הם באמת יכולים לרגש אותי, ואז בתוך הציורים שלי תמיד יש פרפרים ותמיד יש ציפורים ופרחים ותנועה וזרימה וצבעים, אז הטבע בלי ספק הוא מקור ההשראה הגדול שלי. כן, מאוד מאוד נפלא. כן. מבין כל הדברים, כאילו את דיברת פה על המנדלות שלך ועל היצירה ועל האומנות וכאחת שנחשפה, ובאמת יש לך עבודות מדהימות. אבל בכל זאת הייתי רוצה לשאול, כשטל לא יוצרת ולא מציירת, מה את אוהבת לעשות חוץ מזה? מה אני אוהבת לעשות חוץ מזה? אני אוהבת טבע, אני אוהבת אני אוהבת תקשורת עם אנשים, אני אוהבת לטפל, אני אוהבת לתקשר, אני אוהבת לראות חיבורים, חיבורים, ליצור חיבורים, לראות סיפור, לראות מבנה של משהו, לחבר אותו, לפתור אותו, לפרום אותו. אני קוראת לעצמי אינסטלטורית לפעמים. גם בציור זה סוג של אינסטלציה, כי זרימה היא כל הזמן, יש איזה מין פלואו כזה, שגם כשאני מטפלת וגם כשאני מציירת, זה אותו פלואו. כל הזמן יש לי איזשהו דחף שזה יזרום. אז גם אם זה בטיפול, שאני מזהה משהו, אני יודעת איך לעשות את הסדר שם, את החיבורים. אני לפעמים רואה את זה גם כמו מנדלות, אני עוצמת עיניים, אני רואה איפה זה נתקע, אני כאילו עם מכחול יכולה לעזור ולסדר את זה. אז אלה הדברים שאני הכי נהנית לעשות, והכיף עם הבן שלי
כמובן, אבל תקשורת עם אנשים, לרפא, לצייר, ללמד, זה הכיף שלי בגדול. תענוג. ובעלי חיים כמובן, החיות שלי, שבצורה מפתיעה חתול לא ביקר אותי בזום עכשיו, בדרך כלל עולה עליי. יש מאחורייך אחת הציורים של המנדלה, הראש שלך פשוט משתיר כן. הייתי רוצה שהקהל כן יראה את זה, כי זה לא מנדלה רגילה שאנשים רואים. זה בדיוק אחת הדוגמאות שאת פורצת מתוך אה, הקטע הקבוע של המנדלה, שכל הצורות חוזרות על עצמם, אבל פה זה משהו אחר לגמרי. את רוצה קצת לספר לנו אני מה אספר זה? עליה, קראתי לה המשפחה, בעצם יש פה תנועה בסיסית, המנדלה הבסיסית, הרקע הוא מאוד מאוד פשוט, זה אלה כן עלים שיוצאים אחד מהשני, אבל על המנדלה יצרתי עוד מבנה, והמבנה הזה הוא ציורי כבר, יש פה את הציפורים ויש פה גם קן של ציפורים למטה עם גוזלים, ויש פה ספירלה שמניעה אנרגיה וצ'קרת הלב שנפתחת, אנרגיה זכרית ונקבית, וביטוי של רגש, כך התייחסתי דרך החיבור לגוונים ולצבעים. כן, זה סיפור, כל מנדלה היא סיפור. עכשיו מה שיפה זה שלוקח לי זמן שאני מציירת, מגיע הרגע שאני מבינה מה היא רוצה ממני, ואז אני המשרתת שלה, כאילו אני מזהה מה המנדלה רוצה להיות, ואז אני מתגייסת בשביל להביא לה את הסממנים שלה, את הצבעים שלה, את האיכויות שהיא כבר מקיימת בתוכה, וזה איזשהו רגע של זיהוי ש... שאליו אני נרתמת, ואני משתדלת להיות מסוגלת לצייר אותה מספיק יפה, קודם כל בשבילה. זה נשמע כזה, באמת שקודם כל בשבילה, קודם כל בשביל לרצות את המעמד, אחרי זה זה כבר כיף לקבל פידבקים וכל השאר, אבל המעמד עצמו יש שם איזשהו דחף ליצור אותו בצורה שתספק את המעמד, ככה אפשר לקרוא לזה. זה בעצם היא מובילה אותך למה היא רוצה שיקרה שם. אני מזהה את זה, לוקח זמן, כן, לפעמים אני יכולה לשבת שעות על מנדלה ולהגיד אני לא הבנתי אותה, לא הבנתי אותה, לא הבנתי אותה, עד שאני מבינה אותה. הייתה לי עכשיו מנדלה כזו והגיעה תלמידה שלי והיא אומרת לי זה זה וזה וזה, ואני אמרתי וואי תודה, לא מבינה, אני שעות לא מבינה, לא מבינה. כן. זה לא שלא ציירתי אותה, המשכתי לצייר אותה אבל לא הבנתי, והיא באה ואמרה לי מילה אחת ואני הבנתי פתאום את הכל. זה עוד עיניים שרואות. מצוין. ממש, כן. טל, היה לי העונג כאן לארח אותך ולשמוע ממך, וכאחת שככה נחשפה ללא מעט מנדלות שלך, באמת אמרתי לך גם בפרטי כשדיברנו, שבאמת המנדלות שלך זה משהו אחר, זה משהו שונה ממה שרואים, ואני מאחלת לך שרק תמשיכי ותהני ותצרי. ותודה גם ל-555, לסיפור. תודה שאירחתם אותנו פה. תודה רבה. נתראה אולי תודה בסיפורים סיגל, אחרים. תודה רבה. תודה. תודה רבה. ממש מקסים. ממש ממש מקסים.